אני לפעמים מרגיש שמצפים ממני להיות משהו מסוים, אבל אני מרגיש ומבין שזה לא אני. אני מבין שמה שמצפים ממני לא בהכרח מה שנכון לי. זה התחיל לי מגיל ילדות. הרגשתי שאני מתקשה בלסמוך על עצמי. אז אני ישר מיהרתי לסמוך על אחרים. אני אפילו לא חשבתי בעצמי מה אני יכול לעשות בעצמי, או איך אני יכול לפתור בעיה בעצמי. אני ישר חשבתי איך אחרים יוכלו לפתור את זה עבורי. אבל אני לא חשבתי איך אני יכול, מה אני יכול לעשות. אבל כשגדלתי, כשהתחלתי להיות יותר מודע למה שקורה, כשאני התחלתי לפתח מודעות, אז אני שמתי לב שזה שאני סומך על אחרים, אפילו יותר מאשר שאני סומך על עצמי, שאני ישר ניגש לאחרים לפני שאני מנסה לפתור בעצמי, אני הבנתי שזה לא טוב. כי כשאני סומך על אחרים, הם בעצם אומרים לי את מה שנכון עבורם, את מה שהם רואים לנכון לעשות. אבל מה שנכון להם לא בהכרח נכון גם לי. אז אני עלול לעשות מה שלא טוב לי, ואז אני אתחרט על זה, שלא עשיתי מה שנכון לי, שלא עשיתי מה שטוב לי לעשות. שזה מתבטא אצלי בבית ספר, שלפעמים יש לא מעט עומס, יש לא מעט מבחנים ללמוד אליהם, יש עבודות להגיש. אז מן הסתם שיצפו ממני לעמוד בכל העומס הזה, שיצפו ממני שכל מה שאני אעשה זה שאני אשנה לעצמי את החומר למבחן, שאני ממילא אשכח אחרי המבחן. אז אני שאלתי את עצמי, למה אני לומד את זה? הרי למה אני צריך לדעת מה קרה לפני 80 שנה בהיסטוריה שלנו, שממילא חוזרת על עצמה, והיא כבר לא רלוונטית? או למה אני צריך ללמוד תחביר? אני הרי ממילא יודע לדבר. אז על זה בדיוק חשבתי, ואפילו היום אני חושב על זה. אני חושב מה החומר הזה יעזור לי. אני חושב מה החומר הזה רלוונטי לחיים שלי. אני אפילו לפעמים שואל אנשים בסביבה שלי, אפילו שואל מורים בבית ספר למה אני צריך ללמוד את זה. אבל הם אומרים לי שככה משרד החינוך החליט. הם אומרים שככה, כי זה מה שאמרו לי שצריך ללמוד. אז אני מבין שאפילו להם אין דעה. אם אני יודע שאין להם דעה, אז אני הבנתי שאני לא אקבל תשובות. אני הבנתי שאני לא אקבל תשובה שתספק אותי. אז זה גרם לי להבין שאני צריך לפעול לפי מה שנכון לי. אני צריך לחשוב בעצמי. אני צריך לא לסמוך אחרים בעיניים עצומות. כי אם אני אעשה את זה, אני עלול להגיע למקום שאני לא רוצה להיות בו בכלל. אני הבנתי שהחומר שמלמדים אותי בבית ספר הוא לא מעניין אותי. אז אם בעצם הוא לא מעניין אותי, למה שאני אלמד אותו? אני לא רוצה לבזבז זמן על משהו שאני לא רוצה בכלל. אני לא רוצה לעשות משהו שלא מתחשק לי. אני לא רוצה בסוף החיים שלי להתחרט על מה שעשיתי. להפך, אני רוצה להתגאות בזה. אז שם אני קיבלתי החלטה. אני קורא לזה לשים פחות גז על בית ספר. זה אומר לא להשקיע בבית ספר. שזה אומר לא להיות התלמיד המצטיין הזה שלא הבין למה הוא מצטיין בכלל. כי הרבה פעמים אמרו לי שאני תלמיד מצטיין, שאני טוב בלימודים ואני מקבל ציונים גבוהים, ואני באמת הייתי כזה. אבל אני עשיתי את זה מחוסר הבנה של למה אני עושה את זה. אני לא הבנתי מה זה תורם לי. אפילו אני לא חשבתי על זה. כי אני השתכנעתי שאם אומרים לי שאני צריך להשקיע בבית ספר, שאם אומרים לי שאני צריך לעשות דברים שאני לא בהכרח מבין למה או מה זה יעזור לי, אז אני בכל מקרה צריך לעשות את זה. אבל אני שמתי לב שהחומר הזה שאני מצטיין בו, הוא לא עוזר לי. אני שמתי לב שאני שוכח אותו. אז מה זה שווה להיות תלמיד מצטיין בלימודים? שכל המורים יאהבו אותי. אם אני בסוף לא עושה מה שנכון לי, אם אני לא מתגאה בזה, מה זה שווה את זה בכלל? זה לא שווה את זה. אז זה מה שאני הבנתי. אני הבנתי שהעבודה הזאת לא שווה את זה. אני הבנתי שלהיות התלמיד המצטיין לא יעזור לי בכלום. אז אני הבנתי שאני לא רוצה להיות אותו תלמיד מצטיין. אני לא רוצה להיות אותו תלמיד שהמורים אומרים, איזה תלמיד מצטיין וכל זה. לא, אני לא רוצה להיות כזה. אז פה אני קיבלתי החלטה. אני קיבלתי החלטה שאני שם פחות גז על בית ספר. אפילו כשאני בכיתה י' עכשיו, אפילו כשאני בתחילת התיכון שלי, שיש שיגידו שזה הנקודה הכי חשובה בבית ספר, או כל מיני דברים שאולי גם אתם שמעתם, אפילו למרות זה, אני קיבלתי את ההחלטה הזו. אני לא נותן את המקסימום כמו שעשיתי, שאני מקדיש זמן ואנרגיה למה שחשוב לי באמת, למה שאני רוצה, ולאו דווקא מה שאחרים רוצים. יכול לומר שאני מרגיש טוב עם זה. אני מרגיש שעכשיו, בגלל שהחלטתי שאני מוריד הילוך, אז יש לי יותר זמן למה שאני רוצה. יש לי יותר זמן לעבוד על מה שמעניין אותי, כמו ליצור לכם את התוכן הזה, כמו לקרוא על דברים שאותי מעניינים, כמו התפתחות אישית, כמו על איך אנשים חושבים ואיך לשכנע אנשים. אלה דברים שלא ילמדו אותי בבית ספר. אלה דברים שסביר להניח שאם אני אסמוך על בית ספר שילמד אותי, אז אני לעולם לא אלמד את זה. אז אני התחלתי ללמוד את זה. תוך כדי שאני לומד את זה, תוך כדי שאני נכנס לעומק הדברים, תוך כדי שאני חוקר על זה לעומק, שאני מנסה להבין איפה זה מתבטא בחיים שלי, אני מרגיש שזה כיף לי ללמוד. אני מרגיש שאני רוצה ללמוד. הרי בבית ספר אני לא הרגשתי שאני רוצה ללמוד. אז התפיסה שלי הייתה שזה לא טוב ללמוד, שזה משעמם. הסיבה שחשבתי ככה זה כי אני הכרתי את זה רק במקום אחד. לזה חשפו אותי. זה מה ששמעתי. זה מה שידעתי שיש. לא עלה בדעתי שיש עוד דברים שאפשר ללמוד, שהם כן יוכלו להיות מעניינים. אחרי שאני הבנתי מה מעניין אותי ללמוד, מה אני רוצה ללמוד, אז זה גרם לי להבין שזה לא באמת משנה אם אני אצליח במבחנים או לא אצליח. זה לא באמת משנה אם אני אקבל 0 או אקבל 100. למה זה לא משנה? כי אני יודע שהציון שאני מקבל צס על חומר שלא מעניין אותי, שהוא גם כנראה לא רלוונטי לחיים שלי, שאני ממילא אשכח אותו שבוע אחרי המבחן. אז אני מבין שאם אני מקבל 40, אז אין לי מה להתרגש מזה, כי הציון הזה לא קובע כלום. הרי אם או בלי הציון הזה, אני אגיע לאותם המקומות. אם או בלי הציון הזה, עדיין אנשים יאהבו אותי, עדיין אני אעריך את עצמי, עדיין אני אלמד את מה שמעניין אותי. אז אני מבין שאני לא צריך להילחץ, שאני לא צריך לתת לציון להרוס לי את החיים רק בגלל שלא הבנתי שאלה במבחן, או רק בגלל שלא זכרתי או לא הבנתי חומר שלא מעניין אותי. אני הבנתי שזה לא משמעותי, אני הבנתי שזה לא תורם לי לחיים. אני מבין שאין לי מה להוציא אנרגיה. אז אחרי שאני הבנתי את זה, אני החלטתי שזה מה שאני עושה.
אני החלטתי שזה לא באמת משנה אם אני אעשה בגרות, לא אעשה בגרות, עדיין יהיו לי אותם חלומות. כל האנשים שאוהבים אותי, הם עדיין יאהבו אותי. הם לא ישפטו אותי לפי אם אני אעשה בגרות או לא אעשה בגרות. האנשים שבאמת יעריכו אותי, זה לא יהיה משנה להם. איך אני יודע שזה לא יהיה משנה להם? כי אני יודע שהם אוהבים אותי בגלל מי שאני, בגלל הדברים שאני עושה, לא בגלל איזה תעודות יש לי, או אם אני נכשלתי או הצלחתי במבחן. זה היום, שנכון לעכשיו, זה לא רחוק מהיום שבו הגעתי להחלטה. אני מרגיש שעשיתי את אחת ההחלטות הכי טובות בחיים שלי. אני מרגיש שעשיתי מה שנכון לי. אני עשיתי את מה שאני רוצה, והלכתי אחרי התשוקה שלי. אפילו כדי להצליח לעמוד בעומס של בית ספר, אני כל יום לפני בית ספר. כשאני רואה את הבית ספר מול העיניים, אני מזכיר לעצמי תזכורת. שהתזכורת הזאת, זה בערך מה שאני אומר לכם כאן. שלא משנה מה יקרה, שלא משנה איזה ציון אני אקבל, שלא משנה מה המורים יגידו. אם תהיה לי או לא תהיה לי בגרות, אני עדיין אגיע לאן שאני רק רוצה. אני עדיין אלמד מה שמעניין אותי, עדיין יהיו לי את החברים הכי טובים. אני עדיין אהיה שלם עם עצמי. אני יודע שבית ספר לא יעצור אותי. אז מה שאני אומר לעצמי, בבקשה יונתן, אל תיתן לבית ספר להשפיע עליך. אל תיתן לבית ספר להרוס לך את החיים. אל תיתן לאף אחד להרוס לך את החיים. אתה לא צריך שמישהו יגיד לך אם משהו נכון. אתה לא צריך שמישהו יגיד לך אם אתה עושה את הדבר הנכון. כי אם אתה עושה את הדבר הנכון, אתה תרגיש את זה, אתה תבין את זה. אז באמת שאין צורך להילחץ ממה שקורה. זה מה שאני אומר לעצמי, וזה מה שעוזר לי לשמור על עצמי. זה מה שעוזר לי לא להילחץ מבית ספר, להמשיך ולקום כל בוקר ולאהוב ולשמוח על החיים שיש לי. אז מה שאני מנסה להעביר לכם פה זה שתלכו אחרי האמת שלכם. תלכו אחרי התשוקות שלכם. אני לא קורא לכם לשנוא את בית ספר או לעשות כמוני. אני רק נתתי דוגמה על עצמי איפה זה מתבטא אצלי. יכול להיות שגם אתם מזדהים איתי. גם אתם מרגישים עומס מבית ספר. אבל בין אם כן ובין אם לא, אני רוצה שתלכו אחרי האמת שלכם. שתעשו מה שנכון לכם. אתם לא חייבים לעשות מה שבהכרח אומרים לכם שהוא נכון. אפילו אם כולם אומרים לכם שאתם צריכים לעשות משהו אחד, אבל אתם מרגישים עם עצמכם שזה לא נכון, אם אתם מרגישים עם עצמכם שנכון לכם לעשות משהו אחר, שמה שנכון לחברים שלכם או לסובבים אתכם לא נכון לכם, אז תעצרו רגע, תחשבו עם עצמכם, תשבו עם עצמכם ותחשבו מה נכון לכם. בהתאם לזה תעשו גם את מה שנכון לכם. כדי שאחרי שאתם פועלים, מסיימים לעשות משהו, אתם לא תרגישו שעשיתם משהו שהוא לא נכון לכם. אז כדי שלא תרגישו שאתם מתחרטים על המעשים שלכם, או שאתם מתחרטים על לאן שלא הלכתם, תיקחו לכם זמן. תיקחו לכם את הזמן שאתם צריכים, ותחשבו עם עצמכם את מה שנכון לכם. אני סומך עליכם שתעשו כל מה שנכון לכם. שבסוף חייכם אתם לא תתחרטו על החיים שהיו לכם. אתם לא תתחרטו שעשיתם ועל מה שלא עשיתם.